שלום לצופים. המפגש של היום וההרצאה של היום יעסקו בשלושה או ארבעה תחומים שונים, ואנחנו ננסה לשוחח על השילוב שביניהם. ומדובר יהיה בפסיכולוגיה, בנוירולוגיה, במשפט ובשיפוט. ונתחיל אולי בשיפוט. והשיפוט, או מלאכתו של השופט, היא קשה, כבדה, מורכבת. היא קשה משום שיש עומס רב על השופטים, ובעיקר אמורים הדברים לגבי שופטים בארצנו. היא קשה משום שמדובר באחריות, אחריות כבדה. מדובר באדם, בחיי אדם, בגורל אדם. מדובר באדם הבודד, מדובר בחברה ובאיזון שבין האינטרסים של הפרט והחברה. והעיסוק בשיפוט הוא קשה בגלל מגוון התחומים השונים שהשופט אמור לעסוק בהם. השופט ביום ראשון יכול להיכנס לעולם המשפטים ולעסוק בנושא מסוים של עבודה, וביום שני משפחה, וביום שלישי תעבורה. ביום רביעי יכול להיות עניין של רפואה, ביום חמישי עניין של uh, הנדסה, וברוב, אם לא בכל התחומים האלה, השופט הרי איננו מיומן, הוא איננו מומחה. ומערכת המשפט מעניקה, מציבה ומעניקה לשופט כלי מסוים על מנת לסייע לו לא לממש את המשימה הכבדה המוטלת על כתפו. והכלי הזה הוא חוות דעת של מומחים. יכול השופט להסתייע במומחים על מנת אה, לנווט את ערכו בתחום זה ובתחום אחר, שאינם מקצועית מוכרים לו. ואכן, בעשרות השנים האחרונות הוגשו לבתי המשפט בארצנו, כמו בארצות רבות אחרות, אלפי, עשרות אלפי ויותר חוות דעת רפואיות. והנה בעת האחרונה אנחנו מתחילים לקבל חוות דעת מתחום יחסית חדש, תחום הנוירופסיכולוגיה, או הנוירופסיכולוגיה הקלינית, ועל כך אנחנו נשוחח היום, ויש לנו ההזדמנות ויש לנו הכבוד לשוחח עם אחד מהמומחים החשובים בתחום הזה. דוקטור דוד חנן, ‫אשר אה, הוא גם עוסק קרוב ל-40 שנה ‫בטיפול אה, פרקטי, קליני, בנושאים, במטופלים הללו, בעיקר בבית לבנשטיין, וגם עוסק במחקר ובהוראה, אה, בין היתר בחוג לפסיכולוגיה של אוניברסיטת חיפה. אז אנחנו שמחים לארח אותך, דוקטור דוד חנן, באולפן שלנו. ושאלה אך טבעי יהיה הדבר שאני ראשית כל אשאל אותך, בשבילי ובשביל הצופים, ‫פסיכונוירולוגיה קלינית, מה זה? נוירופסיכולוגיה היא מדע צעיר יחסית, שבעצם מוכר כמדע. משנות ה-40 של המאה ה-20, למרות שהנושא עוסק בסוגיה שהאנושות מתלבטת בה מימי ימות עולם, זאת הבעיה של המוח, brain, בתפקוד של בעל המוח, התודעה של בעל המוח, המיינד. מדובר בקשר הוודאי שבין התנהגותו ותגובותיו של האדם, ובין התפקודיות של מוחו. הקשר הזה הוא ודאי, הוא יומיומי, הוא ברור, הוא חד משמעי, ואף על פי כן מדובר בסוגיה שהיא, אם לצטט דברים שפעם אמר צ'רצ'יל, מין חידה אפופת מסתורין לוטה בסוד. כי אנחנו לא יודעים כיצד. התהליכים הכימיים והפיזיולוגיים במוח, איך הם מותמרים לתפקוד אנושי. כשם שאנחנו לא יודעים איך התפקוד האנושי, כגון רצון או רגשות, איך הם מותמרים לתפקודים פיזיולוגיים וכימיים המתרחשים במוח. באופן יותר ספציפי, הנוירופסיכולוגיה הקלינית עוסקת בקשר בין פגיעות בתפקוד המוחי מעבר לסיבה שלה, בין בין זה חבלה או אירוע מוחי, אם כן בקשר בין פגיעה מוחית ובין ליקוי תפקודי אפשרי שקיים אצל האדם. אתה יודע בדבריך אתה מזכיר לי ‫אני הכרתי לפני שנים פרופסור באוניברסיטה העברית בירושלים, ‫שלמעלה מ-50 שנה עסק במחקר המוח. ‫וכאשר ול... הוא הגיע לגיל 80-90, ‫הוא הרים ידיים והוא אמר, אני אחרי עשרות הספרים שכתבתי ומאות המאמרים שכתבתי, ‫אני אינני מסוגל להבין ‫את דרך פעילותו של המוח. ולכן אני מרים ידיים. הוא לא בדיוק הרים ידיים, הוא פנה לעבר הדת, והוא ניסה למצוא את פתרונו בחיפוש במרחבי הדת. הנוירופסיכולוגיה זה כיוון אחר לגמרי, ואני שואל אותך, לאור מה שאתה אמרת, מה המשמעות הקלינית והתרומה הקלינית של הנוירופסיכולוגיה? נפגעי מוח. מעבר לסיבה הספציפית של הפגיעה המוחית, בין אם זו חבלה כאמור, או עקב מחלה, אירוע מוחי, או מחלת פרקינסון, או לא משנה מה הסיבה, עקרונית נפגעי מוח נחלקים מבחינת הליקוי התפקודי לשתי קבוצות, שזה פליאה גדולה איך זה קורה, אבל זה קורה. ואני, כשאני מכיר קרוב ל 20 אלף נפגעי מוח, נתקלתי בזה, גם באלה וגם באלה. יש נפגעי מוח שיש להם תסמונת נוירולוגית, נורוכירורגית, ברורה, שיתוק בפלא גוף זה או אחר, שהוא קונטרלטרלי לצד של נבלת פגיעה מוחית, או דברים אחרים נוירולוגיים. ואז נגיד, בבית המשפט, המומחה, הנוירולוג, או נורוכירוג, יחווה את דעתו ויעשה את זה נאמנה. אבל ישנם נפגעי מוח. שאין להם שום תסמונת רפואית, שום פגיעה נוירולוגית פרט לאירוע, אבל אין ממצא של ממש, ויתכן שגם בדיקות הדמיה של המוח יהיו תקינות, ואף על פי כן, האדם, התפקוד שלו, הן בתחום הקוגניטיבי, כגון חשיבה, זיכרון, שפה, תפיסה וכן הלאה. והן בתחום הרגשי וההתנהגותי, עלולים להשתבש. ואז, הנוירופסיכולוג נכנס לתמונה לכל עומקה, והוא מטפל בחולה הן בתחום השיקומי, והן בבואו לתת חוות דעת לבית המשפט. אתה יודע, כשאנחנו מדברים על חוות דעת, אני כשופט בדימוס יכול לספר לך, שאם אינני טועה, סטטיסטית לפחות, מרבית חוות הדעת שמוגשות לבתי המשפט מוגשות בתיקי נזיקין. מה התרומה שיכולה להיות לתחום שלך בשטח הזה של משפטי נזיקין? כאמור, אם בעקבות תאונת דרכים, בית המשפט הנכבד נעזר בחוות דעת של נוירולוג לגבי הליקוי הרפואי, הפיזי של החולה. אז מדובר בדברים מדידים, לפחות לכאורה, ובית המשפט עושה בהם שימוש בוודאי ראוי. אבל מרובים המקרים, כגון במצב של התסמונת של אחר זעזוע מוח, שברוב המקרים אין סימנים רפואיים מובהקים וחד משמעיים, ואף על פי כן, הליקוי התפקודי של האדם בתחום של זיכרון, למידה, רגשות, התנהגות, הוא בולט. ואז בית המשפט בעצם נזקק לחוות דעת של נוירופסיכולוג, שיכולה להיות כלי עזר בידי הנוירולוג, או אפילו אמצעי בפני עצמו לתיאור הליקוי התפקודי. והמשמעות השיקומית הבעייתית של המקרים הללו. אתה אינך רופא. אתה, אה, אה, אתה פסיכולוג, או נוירו-פסיכולוג קליני, שיקומי. האם אתה אי פעם נתקלת בבעיה או בתופעה ששמים לך סימני שאלה על הגשת חוות דעת לבית משפט? במהלך כשהיה מרובים עם מערכת המשפט. נתקלתי אפילו במקרה שהיה מינוי מטעם שופט, ואני ביושרי הודעתי לו, לכבודו, שאני אינני רופא, ואז המינוי בעצם נפסל. אבל היו מקרים מרובים יותר, שהוגשה לא חוות דעת, כי כידוע לך, במקרים של תאונות דרכים, אסור להגיש חוות דעת מטעם הצדדים. אבל הגשתי מסמך, שהוא בגדר מסמך טיפולי בבית לוינשטיין, שעסק באנשים שנפגעו במוחם ו/או בראשם, לא כל פגיעה בראש היא פגיעה מוחית, למשל זעזוע מוח זה לא פגיעה מוחית, למרות שמדובר בפגיעה בראש, וידוע לי, בהרבה מקרים הוגשה התנגדות של הנתבע. לשימוש במסמך שלי, שהוא לא היה בגדר חווה, זה היה מסמך אל הרופא המטפל, והייתה התדיינות בבית המשפט אם המסמך שלי הוא קביל או לא. ופה יש כל מיני שיקולים משפטיים שלא נכנס לחקרם, ונדון לנו, היו מקרים שאני העדתי בבית המשפט, וניסו, אם הייתי אומר, לנגח אותי על העניין שאני לא רופא, ובית המשפט אכן פסק. שבתחום של נוירופסיכולוגיה, אני יכול להביע את דעתי, לא במקרה של אותן דרכים זה היה, למרות שאני לא רופא, הדוקטורט שלי הוא PhD ולא MD. כן. אתה יכול עוד להוסיף עוד משהו לגבי הנושא של שיקום פגיעות מוח? כן. קודם כל, התפקיד של נוירופסיכולוג קליני, הוא מרכזי והוא מכריע בתהליך השיקום. ובעצם כל מצב של אדם שעבר פגיעה מוחית, בעצם מן הראוי שתיערך לו הבחנה נוירופסיכולוגית, לגבי המשמעות התפקודית של הנזק המוחי שנגרם לו. ולגבי טיפול, בניסיון לשקם, לעורר תפקודים שניזוקו וכאילו לסייע למוח להתארגן מחדש, שוב, אני ממלא תפקיד מכריע בזה שאם אני מתרגל את הנפגע בתהליכים של ריכוז, בתהליכים של זיכרון, בתהליכים של למידה, בתהליכים של בקרת ההתנהגות. אני בעצם יכול במידה מסוימת, תלוי בפגיעה, במידה קלה או מרובה, מכרעת לפעמים, לעזור לו בעצם לחזור לחיים, לאיכות חיים סבירה, וכבר היו מקרים שהתחלתי בתהליך ברמת תפקוד מאוד ירודה של הנפגע, ולאחר כשנה-שנתיים הוא חזר לאיכות חיים סבירה. מקרה אחד של אדם שחזר בצורה יפה מאוד לשיקום מקצועי, מקרה שני של בחור, לאחר פגיעה קשה מאוד בתנועת אופנוע, שזכה להקים משפחה וגם הוא היטיב להגיע לשיקום תעסוקתי. וכל זה מיוסד על תהליכים, תהליכי עומק. של הנוירופסיכולוגיה וההבנה של הקשר, ניסיון להבין את הקשר בין המוח, מבנים, תהליכים שבו והמשמעות של הפגיעה בהם לגבי התודעה של הנפגע. קיבלנו איזושהי תמונה כללית, היה עוזר לי וגם לצופים, אם היית יכול אה, אולי... לסבר את האוזן עם איזו סוגיה מיוחדת שהייתה, איזו מחלוקת מיוחדת בתחום הזה. כן, למשל, אדם שהייתה לו מחלה נוירולוגית, מחלת פרקינסון, ותביעה שהוגשה לבית המשפט עסקה בצורך למנות לגביו אפוטרופוס. זו סוגיה שהיא מעבר למומחיות של נוירולוג. היא גם לא עוסקת ספציפית במומחיות של פסיכיאטר, ואז השופט מינה אותי כדי שחווה את דעתי לגבי הסוגיה הזאת. מפני שמכיוון שהמחלת פרקינסון היא מחלה שפוגעת בתפקוד המוח, הייתה סוגיה לגבי כושר השיפוט שלו, לגבי כושר החשיבה שלו, הזכירה שלו. יכולתו לתכנן ולארגן את פעולותיו, ואכן בית המשפט קיבל ממני חוות דעת שעסקה בסוגיה הזאת, שכמובן כל הדברים האלה מתייחסים ישירות ליכולתו של אדם לנהל את ענייניו. אמור לי, דוקטור דוד, האם, האם מומחה כמוך או מומחים מן התחום שלך או התחום שלך בכלל יכול לסייע למערכת המשפט לא רק בתיקי הנזיקין שאני ציינתי אותם קודם לכן, אלא גם בתחומים אחרים. כן. הדוגמה האחרונה עסקה בדיני משפחה, וזה דבר שהוא הייתי מראה בו בכמה וכמה מקרים לגבי שיקולים הנוגעים לאפוטרופסות. ברור שהדבר חל גם לגבי דיני עבודה. פגיעות בעבודה וכן הלאה. יותר ויותר לאחרונה אני... בתי משפט מגלים עניין גם בהיבט, נקרא לזה, הפלילי. מה אתה אומר? כן. אתה זה... יכול לתת לנו דוגמה כלשהי? כן. את... אני אתן שתי דוגמאות. כן. הופנה אה... אליי, מטעם הסנגוריה הציבורית, בחור שהואשם בתקיפה לכאורה. והשאלה הייתה אם הוא יכול לעמוד לדין. ותשובתי הייתה שהוא לא מסוגל לעמוד לדין, משתי סיבות. אולי כאן אני לרגע אפסיק אותך ואני אסביר לצופים שלנו, שכאשר אדם מובא לדין באשמת עבירה פלילית, לעתים עולה השאלה באיזה מידה הוא כשיר לעמוד לדין, זאת אומרת באיזה מידה הוא נכן בכשרות כזאת שמאפשרת לבית המשפט או למערכת המשפט לדון אותו, שכן אם הוא חס וחלילה, <coughs> סליחה, חולה נפש או איננו מסוגל לעמוד לדין, ויש קריטריונים לגבי עמידה לדין, אזי אין זה הוגן ואין זה חוקי להמשיך את הדיון הפלילי בו, ואז החוק מציב הסדרים מה ייעשה בו. ומה שאנחנו שומעים עכשיו מדוקטור דוד זה על מקרה שכפי הנראה הועלתה הטענה שהוא איננו כשיר לעמוד בדין. כן, בבקשה. כן, מצאתי סוגיה מאוד מורכבת ומאוד מסובכת, שקודם כל ברקע שלו הוא לקוי למידה בגין הפרעה נוירופסיכולוגית, הפרעה זאת לא מופרעות, אבל הפרעה, דיסטרבנס נוירופסיכולוגי. ליקוט למידה קשה, ולכן בגלל הליקויים בקשב ובלמידה ובערנות, הוא בעצם לא איננו מסוגל לעקוב אחרי התהליכים המתרחשים בבית המשפט ולשפוט נכונה מה שהוא שומע ומה שהוא אומר. זו סוגיה אחת. סוגיה שנייה שהסתבר לי על סמך מסמכים רפואיים, ששנה לפני אותו אירוע שבו הוא הואשם, הוא נפגע בתאונת דרכים ונגרם לו זעזוע מוח, זאת הסוגיה שדיברנו קודם. ושוב הסברתי לבית המשפט שהמשמעות היא שהתאחד שהתקיפה לכאורה הייתה תגובה אימפולסיבית על איזושהי פרובוקציה, שהוא בכלל לא הבין את הסיטואציה. ולכן מבחינת הדין הפלילי ייתכן שהוא בכלל לא עשה אווירה מפני שהוא לא היה מודע למה שהוא עושה. והדוגמה השנייה? הדוגמה השנייה היא מרתקת ביותר. מדובר באדם שהואשם בלכאורה, בהרג מתוך רשלנות, בעקיפה על קו רציף. תוך כדי נסיעה מרתק. תוך כדי נסיעה. נגרמה התנגשות חזיתית. האדם שאיתו התנגש, שבו התנגש, נהרג. הוא עצמו נגרמה לו חבלה מוחית קשה ביותר, שכמוה שכמ, ברמת החומרה שלה, הרבה מקרים כאלה לא ראיתי מתוך ה-20 אלף שראיתי כבר. ראיתי כבר כמה אלפים מפגיעות פרונטליות של העונה המצחית, אבל כל כך חמורה ממש לא, עוד לא נתקלתי. והייתי אומר, והסברתי לבית המשפט, שלמרבית הפרדוקס, וכסוגיה אתית מסובכת, האדם שעומד לדין זה לא אותו אדם מבחינת האישיות שהיה רגע אחד לפני התאונה. הייתי אומר בצורה דרמטית, קצת טראגית, מאוד טראגית, שהאדם הזה התחתן שנה לפני התאונה. והייתי אומר שהאדם שלא נשואה האישה שלו, זה לא למד א', אותו אדם שאיתו התחתנה, עד כדי כך. זאת אומרת מדובר באדם שהוא בעצם נידון בחייו למאסר עולם, כי הוא לא אותו אדם. התנהגותו, אישיותו, התפקוד שלו השתבש לחלוטין, למרות שבגופו הוא לא נפגע. ואז, בפני בית המשפט, ישנה סוגיה מאוד מאוד מסובכת. מי עומד פה לדין? הוא אשר אמרתי בפתח דבריי שכבדה וקשה עבודתו של השופט אשר שאלה כזאת שאתה מציג כאן לפנינו שהיא יש לה גם כן את הקונוטציה הפילוסופית ונגיעה במסתורין, וכמובן השאלה הרפואית והנפשית הפסיכו והנוירופסיכולוגית. Uh, אתה מומחה בתחום הנוירופסיכולוגיה, ונניח שהיה יושב מולך מומחה בתחום המשפט, אשר לא בידיו גם כן הסמכות לשנות דברים במערכת המשפט. ואתה, מה אתה היית מציע לו מבחינת uh, הסדרים בעתיד על מנת להיטיב, על מנת לעוד יותר, לשקם כאילו את מערכת המשפט על ידי תרומה של התחום שלך? טוב, אני אמרתי שהנוירופסיכולוגיה כתחום מדעי הוא תחום צעיר יחסית. ורק בשנים האחרונות הוא בעצם זוכה לעדנה ולהיכרות במערכת, קודם כל האקדמית. וחוגים או קורסים שעוסקים בנוירופסיכולוגיה הם עכשיו רווחים ממש כפרטות לאחר הגשם והנושא הולך וצופר תאוצה. במקביל, אתה כבר ציינת, שבתי המשפט נעזרים יותר ויותר בחוות דעת נוירופסיכולוגיות. כנ"ל ועדות רפואיות של הביטוח הלאומי למשל, או של משרד הביטחון. והתנופה מתחילה מהשטח, זאת אומרת, המערכת המשפטית, האקדמית, הפוליטית. מכירה את התחום מפני שהמציאות מציבה אתגרים וסוגיות שיש להתמודד איתם. במקביל לכך, ככל שהתרבו קורסים והשתלמויות ופעילות מהנוסח שנעשה במרכז הבינלאומי לרפואה, איטיקה משפט, שאתה עומד בראשו, המודעות לעניין המסובך, אבל באמת זה מופלא הזה, מופלא תרתי משמע. המודעות תלך ותגדל, ואני מאמין שבעקבות ההתוויה שבאה מהקליניקה, מהשטח, גם התקנות, נקרא לזה, התגמשו. כי יותר ויותר בתי משפט מכירים במומחיות של נוירופסיכולוג. ככלי עזר בידי בית המשפט. כבר היו לי מקרים שעמדתי להעיד ועלו הסתייגויות והשופט הנכבד אמר אבל זה מעניין, אפשר לי להמשיך לחצות את דבריי. כן, אז euh, אני ארשה לעצמי להצטרף לדבריו של השופט המלומד שהזכרת. זה היה מאוד מעניין, מרתק וחשוב לצופים שלנו. ואני רוצה להודות לך על כך שאתה הכנסת אותנו לפרוזדור של התחום החדש יחסית והחשוב כל כך. תודה רבה לך, דוקטור חנן דוד, ותודה לצופים.